צופים יקרים, נדבר קצת על אברהם אבינו, מייסד האומה היהודית, אברהם, האדם הגדול בענקים, ונפתח את פרשת לך לך. נקרא כמה פסוקים ונראה מה חובת האדם בעולמו. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואעשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה. ואברכה מברכך ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. מה עושה אברהם אבינו? וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, לוט בן אחיו. ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. בגיל 75 מתגלה הקדוש ברוך הוא לאברהם, ואומר לו אברהם, תתחיל לנוע, לך לך. עד גיל 75, הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם אברהם אבינו. באיזה גיל אברהם הכיר את בוראו? אומרים חז"ל בגיל 3. איך הוא הכיר את בוראו? אבא שלו תרח היה מנכ"ל קונצרן הפסלים של המזרח התיכון. אבא שלו החזיק את כל מפעלי האלילים במזרח התיכון. והוא נולד לו בן שקראו לו אברהם, בהתחלה קראו לו אברהם. מסבירים מפרשים למה אברהם? כשנולד אברהם אבינו, אבא שלו ראה שהילד הזה יהיה אב לארם. הוא יהיה מלך עיראק. ארם נהריים זה עיראק. הוא ראה כבר שהילד הזה הולך להיות מלך גדול, לכן קרא לו אברהם, אב לארם. זה מה שהיה. זאת אומרת, ראו כבר מלידתו ראו שהוא משהו מיוחד. אבל אברהם אבינו לא שקט על שמריו. בגיל 3 הוא יצא, ראה את השמש, אמר איזה יופי. שמש, אור, כל העולם מואר מהשמש. כנראה שהשמש הוא אלוהים. עמד, השתחווה לו. בערב הופיע ירח. אמר, כנראה הירח יותר חזק מהשמש. הראיה, הירח שולט עכשיו. לילה שלם, אמר, כנראה זה האלוה. למחרת, עוד פעם שמש. אמר, או, סטופ, סטופ, תעצור, תעצור. שמש, ירח, מתחלפים. יש כאן מתכנן. יש כאן מישהו שמנהל את העסק. ואז הכיר אברהם את בוראו בגיל 3. מגיל 3 עד גיל 75, אם הוא לב, 72 שנה, אברהם הולך ונלחם בעובדי אלילים ואומר, יש בורא לעולם. ואלוקים שום סימן לא נותן לו, לא מדבר איתו, לא כלום. איך אומרים היום? תוכיח. יש אלוהים? תוכיח. יודעים שתוכיח זה תוכיח לי. זה שאלה לא אינטליגנטית? מה זה תוכיח לי? בשניות אפשר להוכיח יש בורא לעולם. צריך גם הוכחה? אתה לא רואה איך הכל מנוהל והכל מדויק? זה שאלה בכלל? אבל נטפל בזה, נטפל בזה בהזדמנות אחרת. תוכיח לי. אברהם אבינו אמר, בכוח השכל אני מבין את זה. אמרו לו, הוא דיבר איתך? אף אחד לא דיבר איתי. בגיל 75, כשבחור נגלה לאברהם, במקום להגיד לו, שלום אברהם, תראה, אתה צודק, אני מלך מלכי המלכים וראש ברוך הוא, עשה איתו היכרות, אנוכי השם אלוהיך, עשה איתו, שום דבר. המשפט הראשון שהבורא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, אבל בוא נעשה היכרות, לא צריך, אתה כבר מכיר אותי. אמר הראש ברוך הוא, השלב הבא, פקודה, תתחיל לנוע, תתחיל לזוז, לך לך מארצך. זה היה הציווי הראשון. מה קראנו בפסוקים? אברהם לקח את כל הפה קלח והלך לכיוון ארץ הכנען, זה ארץ ישראל. לא אומרים לו לאן ללכת. אתה יודע, השאלה הכי טריוויאלית, לך לך אל הארץ אשר אראך. איזה ארץ? לאן תלך? ימינה, שמאלה, אחורה.
לאירופה, לאפריקה, לאן הוא רוצה שאני אלך? השם אומר לאברהם, תלך, הולך. הרים את הסלים, הולך. לאן? לא יודע, אמרו לי ללכת, אני הולך. זה עבד. זה נקרא עבד של מלך. העבד לא צריך להבין את המלך, למה הוא רוצה. הוא אמר לי ללכת, אני הולך. שהוא ירצה להגיד לי לאן, אני יודע לאן. כעת הוא אומר ללכת, אני הולך. לכן חז"ל אמרו, אבות הן הן המרכבה. אברהם, יצחק, יעקב, דוד המלך, הם המרכבה. השבחו מנהיג אותם והוא מנווט אותם. דוגמה, מה המרכבה שלנו היום? מכונית. אדם עולה על רכב, מתניע. ראית פעם את הרכב, שואל אותו, לאן? לאן אתה רוצה? הוא שואל אותך. יוצא איזה קול מהמנוע, יציק, ימינה או שמאלה. מתניעה, איך אנחנו אומרים? המנוע הוא העבד שלנו. אתה נותן לו גז, מאיץ, ברקס, עוצר, משחרר קלאץ'. זה העבד שלי. ואם אני אכנס בקיר, האוטו לא יתנגד. ראית פעם אוטו לפני שיכנס בקיר, עוצר, אומר לו, הלו, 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 אתה מתנגש בקיר. מי יכנס בקיר, האוטו מציית. זה נקרא מרכבה. האוטו לא מתערבב לך בהחלטות שלך. אתה מחליט. ככה היו אבות. האבות לא מתערבבים ומתווכחים עם החלטה של הבורא. מה הוא אומר? עושים. לכן האבות הן הן המרכבה. הם המרכבה של השכינה. יפה. מה אומר השם לאברהם? לך לך. לך. למה לך? לך. שמה באה מילה לך, ציבור יקר. למה? לך. כל אתה. אתה ובניך ובני בניך יהיו במצב של תזוזה, של הליכה. עד היום עם ישראל בהליכה. אין במקום דרוך. אצל יהודים אין במקום דרוך. חוץ מזה שאנחנו נודדים בכל החווי תבל, הלך לך הזה כנראה עדיין לא נגמר. קודם כל, אתה בתנועה. אבל לא רק בתנועה פיזית, שמאל ימין שמאל, בתנועה רוחנית. אין לדרוך במקום. יהודי לא יבוא ואומר, די, אני מספיק דתי, סוף הדרך. אין דבר כזה ביהדות. תמיד עולים עוד דרגה ועוד דרגה ועוד מעלה ועוד מעלה, אין ספור מעלות. אין סוף הדרך ברוחניות. לכן, לך. עכשיו, מה זה לך? לא רק אתה, כל בניך, לכל יהודי יש לו את הלך לך הפרטי שלו. כל יהודי בעולם, יש איזה שלב שהוא עוזב את ארצו, מולדתו, בית אביו, והוא הולך אל הארץ אשר הרקע. מה הכוונה? אמרנו, שאדם שנמצא בסביבה מסוימת ידוע להשפיע עליו. טבע האדם, כך כותב הרמב״ם, להיות נמשך אחרי אנשי סביבתו. אברהם אבינו גר בסביבה של עובדי אלילים. להיות דתי בין עובדי אלילים זה אבוד. אבוד, דמיוני. לא, אני אחזיר אותם בתשובה. שב בישיבה ותבוא אליהם מדי פעם. ספרת לנו הגמרא, המשנה, אמר רבי יוסי בן קיסמה. היה צדיק אחד גדול, תנא שקראו לו רבי יוסי בן קיסמה. פעם אחת הייתי מהלך בדרך, וניגש אליי אדם אחד, ואמר לי שלום, וישבתי לו שלום. ואמר לי, רבי, רצונך לדור איתי במקום שלי, ואתן לך כך וכך אבנים טובות ודינרי זהב? בוא תגור איתנו, תחזק אותנו, קצת תעשה בית כנסת, אתה יודע מה? תחכה כסף, תפתח ישיבה, תפתח תלמוד תורה, תפתח אני לא יודע מה. בוא קצת תחזק אותנו, ואני אשאיר אותך, יהיה לך מזכורת, יהיה לך מכונית, יהיה לך הכל. הרב, תבוא אלינו. אמרתי לו, אומר רבי יוסי בן קיסמה, אם אתה נותן לי כך וכך אלפי דינרי זהב, וכל אבנים טובות שבעולם, איני דר אלא במקום של תורה. רגע, אבל הרב, לך תחזק אותם, תהיה חלוץ. אני מקום של תורה. למה? אם אני אלך לגור איתם, בסוף המשפיע יהיה מושפע. איך אמרנו? חיידקים מטאפיזי, רוחני, השפעה של הסביבה. תנו לכם, רבותיי, אנשים שיושבים הרבה עם פושעים, עם כל מיני אנשים ריקים או פוחזים, אם יושבים איתם הרבה, אתה רואה לאט לאט, הדיבור של הרב הזה או של המשפיע הזה, מתחיל להיות כמו הדיבור שלהם. הסגנון, המילים, הסלנגים, אתה אומר, אוי ואבוי לי, זה, תכף הוא יישב איתם על הברזלים. יוצא שהמשפיע עלול להיות מושפע. אמר השם לאברהם, תשמע, אתה תגור במקום אחר. תעזוב את עיראק, עזוב את בבל, עזוב את ארץ שנער, תבוא לארץ ישראל. פה זה ארץ הקודש, אווירה דארץ ישראל מחכים,
פה אתה יכול לגדול. שואל הרב דסר, אז איך נשפיע על רחוקים? איך נקרב אנשים לתורה ולמצוות ולירת שמיים? איך? אומר הרב, תהיה במקום של תורה, תתמלא, תטעין את המצבר, תטעין את המצבר, התענת את המצברים, לך אליהם ותדבר איתם. רוקנת את המצברים, תחזור חזרה להתמלות. ככה אפשר לקרב אנשים. אם אנחנו נשב עם אנשים בתוך הפאב וננסה לקרב אותם, בסוף אנחנו גם נתדלק איתם קוניאק. הרב, דבר ברור. אז אתה חייב לקרב אותם אליך. אז אתה תביא אותם למגרש שלך ולא תלך למגרש שלהם, אתה יכול ללכת רגעית, אבל לגור שם זה סכנה. אומר השם לאברהם, לך לך. לכל יהודי יש לו את הלך לך הפרטי שלו. מה זאת אומרת? כשמתחילים לגדול בתורה, ברוחניות, להתקרב אל הבורא, תדעו לכם שאדם מרגיש כמו בת קול, אתה כבר לא יכול להיות עם אותם חברים. למשל, אדם שהיה במסעדות, בפאבים, בברים, בהוללות, מתחיל ללמוד, מתחיל להבין את מהות העולם, את תכלית העולם, קורא פרשת שבוע, קורא הלכה, מתחיל להבין שהוא לא באאוט, הוא בנוקאוט. עכשיו זה מושך אותו. נפשי יצאה בדברו. זה המזון של הנשמה. הקר חוזר לבר, חוזר לג'מה, לחבר'ה. לא מעניין אותי כל השטיות שמדברים. מה הוא צוחק זה? בכלל זה לא מצחיק. והאום, מדבר לשון הרע בכלל. זה אומר דברים לא צנועים. מה אני צריך לשמוע את זה? לאט לאט הוא שומע בת קול, לך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך. אתה חייב להחליף חברה. אתה חייב לעלות דרגה. אתה חייב להתקדם. אין עם אותם חברים כל הזמן. טוב, הלך מיכל ברוך השם, לומד. ואת לא, אתה נהיה גדול בתורה. אז כבר אלה שהיה איתם בהתחלת הדרך, הם אנשים נפלאים ונדרים, אבל הם לא ברמת הלימוד שלי. אז עכשיו אני עוזב קצת אותם, ועולה לדרגה של גדולים, גדולי עולם, של תלמידי חכמים. אדם תמיד, תמיד בהליכה, בהתקדמות. זה פירוש המילים, לך לך מארצך, ומולדתך מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. זה את הלך לפני השם בארצות החיים. התורה היא ארצות החיים. ולכן, כל יהודי יש לו את הלך לך הפרטי שלו. לכן, בעלי תשובה יקרים, צריכים לדעת שכשאתם מתקדמים ברוחניות, באמת, גם את, אני אומר את זה גם לבנות, חברות שלך, תחילות לדבר כל מיני מילים וזה, את רואה, את רואה, לא מתאים לי, שעממות אותי. אני רוצה עכשיו לקרוא משהו. תראו לכם, אדם שהתרגל לקבל תוכן, קשה לו מאוד להסתכל על משדרי טלוויזיה מסוימים. נראה לו רדוד, נראה לו טיפשי. לא בגלל שהוא סנוב שאף שלו למעלה. לא! לא מתאים לי החומר הזה. חבל על הזמן. זה אדם שמתחיל להתקדם. אז הוא פתאום מבין את המהות של העולם, הוא הולך קדימה. הוא מתחיל ליהנות מדברים נחמדים, דברים רוחניים. ואז האדם הזה בתנועה מקיים את מה שהכתוב, לך לך מארצך, לך לך, לכל יהודי יש לו את הלך לך הפרטי שלו.